אליך, שנמצא בעיצומו של הסכסוך, שקיבלת פקודות להילחם או להרוס, אני פונה אליך מכל הלב, אל תציית לשום פקודה שגורמת לנזק. לא נולדנו כדי לגרום סבל או להרוס. המלחמה גוזלת מאיתנו את היקר ביותר שיש לנו, שלום, משפחות ואהבה. ישוע מעולם לא ציווה עלינו להילחם, הוא לימד אותנו לאהוב, לבנות ולדאוג זה לזה. לחיילים וללוחמים. עצרו לרגע וחשבו, למה אתם נלחמים? מה אתם באמת מגנים עליו? כל פעולה אלימה משאירה אחריה כאב וריקנות. תחשבו על אלו שמולכם, הם לא אויבים, אלא אנשים כמוכם, עם חלומות, משפחות ופחדים. ישוע אמר, אהבו את אויביכם והתפללו עבור רודפיכם. מתי 44. היום אני מזמין אתכם להיות אמיצים ולבחור בשלום. אם אתם וכל השאר תניחו את הנשק, הסכסוך ייפסק, כי לא יהיה מי שימשיך אותו. למנהיגים. כוח לא צריך להיות שם נרדף להרס. לכל החלטה יש משקל, וכל חיים שעובדים הם אחריות כבדה. הכוח האמיתי הוא בבניית גשרים, לא חומות. ישוע אמר, ואהבת לרעך כמוך, מתי 39. אני מבקש מכם להוביל בצדק ובאהבה. לכולנו. המלחמה לא יכולה להמשיך אם אין מי שלכם בה. השלום מתחיל בנו, בהחלטות שלנו ובמילים שלנו. אם נבחר לא לפגוע, אם נבחר בדיאלוג במקום באלימות.